בוקר טוב נשים יקרות, כאן ליאונה עם עוד סרטון הדרכה עבור רפנזל בשפה העברית. את הסרטון אני אקדיש היום לקשירת צעיף על הראש שנקראת באתר של רפנזל Beginner's Luck. אפשר לתרגם את זה כמו מזל של מתחילות או מתחילים, במקרה שלנו מתחילות, והיא אכן קשירה מאוד מאוד פשוטה למתחילים וגם לא למתחילים, אבל אני משתמשת בה המון המון בימים שאין לי זמן ואני צריכה משהו יפה ונעים לעין שיהיה על הראש שלי, או שאני קמה ככה הפוכה ולא בא לי לעשות איזה משהו מסובך מדי ואני רוצה פשוט שיהיה לי משהו יפה על הראש. אז כן, אז אני משתמשת, אתם תראו בקשירה הזאת שהיא קשירה של שני שלבים בלבד, 30 שניות והיא גמורה. אז אני הולכת לעשות אותה היום עם בד מקסים שנקרא, הצעיף הזה נקרא שימרי באתר של רפנזל, במקרה הזה זה בצבע טורקיז קיי, יש שם המון המון צבעים יפהפיים, אני חושבת שבאנגלית זה נקרא טיל, הצבע הספציפי הזה. זה בד מלבני באורך של בערך 170 או 175 סנטימטרים, ברוחב של לדעתי משהו כמו 60 או 65 סנטימטרים. ואנחנו נתחיל עם, אני מתחילה עם להתאים את הבד לראש. אם אתן רוצות לראות מה הסבר יותר ספציפי מה זה אומר להתאים את הבד לראש, אז בווידאו הראשון אני מסבירה את זה ביותר פירוט, אבל בעיקרון אנחנו מקפלים את הבד בצורה כזאת שכאשר אנחנו מניחות אותה, אנחנו מקפלות את הבד בצורה כזאת שכאשר אנחנו מניחות אותה, את הבד על המעצב, על הראש, הבד מאחורה מגיע למרכז הצוואר בלי עודפי בד, וככה יותר קל לנו לקשור עבור חלק מהקשירות את הבד. אני הולכת לעשות קשר מאחורה. ולארגן. ולארגן את הצעיף באזור הפנים בצורה שבה אני רוצה, בצורה שבה אני אוהבת. אז שוב, יש לי צד אחד קצר וצד אחד ארוך. אני הולכת לקחת את הצד הארוך, את הזנב הארוך, לארגן אותו כלפי פנימה. בדרך כלל את הקצוות אנחנו מארגנים כלפי פנימה. ואז אני מביאה אותו. לכיוון האוזן הזאת, בצד השני. עכשיו אני לוקחת את הזנב שהגיע שנשאר מאחורה, שתלוי מאחורה, אני מביאה אותו מאחורי הזנב שאותו הבאתי סביב הראש, כלפי קדימה, ועושה קשר. וזה, זוהי כל הקשירה. עכשיו, מה שיפה בקשירה הזאת זה שאפשר לעשות אותה מתחת או באזור התחתון של האוזן, ואז המראה הוא טיפה יותר רומנטי נגיד, או שאפשר לעשות את הקשירה הזאת יותר כלפי מעלה, באזור העליון של האוזן נגיד, ואז היא נותנת מראה יותר דרמטי. עוד דבר שאפשר לעשות, שגם אפשר לעשות, זה אחרי שקשרתי קשר אחד, אני יכולה או להשאיר אותה כך, או להמשיך ולסובב את הצעיף סביב הזנב הזה, משהו כמו פעמיים שלוש, ואת מה שנשאר לי, את הפרנזים האלה שנשארו לי, אני פשוט מטמינה אותם
מחביאה אותם מתחת. לבד הזה. ואז יש לי את הצורה הזאת. בכל מקרה, אלו רק אופציות, שלוש אופציות, אבל מן הסתם, אם אתן משחקות עם זה, זה יכול לפתוח לכן דלת להרבה מאוד קשירות יפות אחרות, שנובעות מהקשירה המאוד פשוטה הזאת. אני מקווה שנהניתן, ושהכל ברור, ואם לא, אפשר להשאיר שאלות מתחת לוידאו, ואני אשתדל לענות באופן המהיר ביותר לכל השאלות. אז שיהיה יום נעים, ולהתראות. שלום.